אתה מוכן להתגלש עד למטה? אני לא יודע, זה מאוד גבוה. וואו, אל תדאג, אני אחזיק אותך. זה נשמע מצוין, יוצאים לדרך. ברני, ברני, מעניין. הוא אלוף בלדמיין. ברני, ברני, כל יכול. הוא עוזר לנו לגדול. זה היה כיף. בואו נעשה את זה עוד פעם, אבל יותר מהר. בסדר, קרן, את גם רוצה? לא, תודה, אני הולכת לשחק קצת עם ברני. טוב, נתראה יותר מאוחר. בסדר. ביי. היי, קרן. היי, קרן. שלום, יאנה. אני יכולה לשחק קצת עם ברני? אבל עוד לא גמרתי לשחק איתו. אבל זה כבר שיחקתי איתו. עכשיו תורי, מי אתה? לא, קרן, תפסיקי. תזכרו. ברני. אני מרגיש כמו גומיה שנמתחה. למה משחתן אותי? רציתי לשחק איתך, אבל יאנה לא נתנה לי. זה לא היה התור שלך, אז הנה לך. חברות לא מתנהגות ככה, ואני יודע ששתיכן חברות טובות. אני חושב שפשוט שכחתם מה זה לחלוק ביניכם דברים. נדמה לי שלחלוק זאת דרך לקרב רחוק. אם יש לך מספיק לשניים, אז תן למישהו ידיים. ואם מספיק רק לאחד, ותר על תור, תהיה נחמד. כשחולקים ביחד, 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 כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. שלי זה שלך, כן, שלך זה שלי, כן, כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. כן, ניר, טל, אתם חייבים לעזור לי. כשחולקים ביחד, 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 כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. שלי זה שלך, כן, שלך זה שלי, כן, כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. עכשיו כל החברים שרים ביחד. כשחולקים ביחד, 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 כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. שלי זה שלך, כן, שלך זה שלי, כן, כשחולקים ביחד, כולנו אז שמחים. נהדר. אני שמחה שאנחנו שוב חברות. גם אני. צחוקים וחיוכים הם דברים ממש טובים לחלוק עם חברים, נכון? נכון. אבל לפעמים אני לא כל כך טובה בלחלוק דברים. למה? כי בבית אני לא צריכה לחלוק, כי אין לי אחים ואחיות. אז לפעמים אני שוכחת לחלוק בבית הספר. אני לא שוכחת. אבל לפעמים פשוט נמאס לי לחלוק. למה אישי אמא צריך לחלוק? כי בבית שלי יש אותי, אמא שלי, אבא שלי, סבא שלי, סבתא שלי, שני אחים ושתי אחיות. ואני צריכה לחלוק את המיטה שלי, הבגדים שלי, הצעצועים שלי והכל. והיום לא כל כך התחשק לי לחלוק. אני חושבת שזה יכול להיות נחמד לגור עם משפחה גדולה. רוב הזמן זה נחמד, אבל אתם מכירים את השיר תזוזו? נשאר אותו לפעמים. ברור. ככה אני מרגישה לפעמים. תנסו לדמיין. רעיון מצויד! בואו כולנו נדמיין. שיגעון, שיגעון, יש, יש. כן. חמישה במיטה והכי קטן ביקש תזוזו, תזוזו. הם זזו כולם ואחד נפל. במיטה והכי קטן ביקש תזוזו, תזוזו. הם זזו כולם ושני נפל. אופס, חבל. יש
שלושה במיטה, והכי קטן ביקש תזוזו, תזוזו. הם זזו כולם ושלישי נפל. עוד אחד, איי איי איי. שניים במיטה והכי קטן ביקש תזוז כבר, תזוז כבר. הם זזו כולם ובלי נפל. אתה בסדר? במיטה אז נשאר רק אחד שאמר סוף סוף לבד. נו יאנה, הגיע הזמן להתעורר. טוב, כנראה חלמתי שאני לא אצטרך לחלוק יותר. אני לא חושב שזה חלום טוב כל כך. לפעמים צריך לחלוק כי יש חברים שרוצים לשחק איתם, וזה נחמד שיש חברים, נכון? נכון מאוד. היי, יש לי רעיון למשחק כיפי. כן? אפשר לשחק אותו, רק הם משחקים ביחד. בואו ננסה. נהדות, בכיתה שלנו. בואו ניכנס. קדימה. משחק שכולם צריכים לשחק, מה זה יכול להיות? מה דעתכם, יש לכם איזשהו רעיון? לבנות בקוביות. טוב, טוב, טוב. לבנות בקוביות? לא. לא. נורא, יש לכם. מסעיות צעצוע? לא. גם זה לא. פאזל, פאזל, כן, כן, יחד. אולי פאזל? לא. טוב, אנחנו נכנעים. תגיד לנו מה זה. אנחנו הולכים לשחק עם המצנח. יש שושי, משחקים עם המצנח. אתה יודע שהבאת לנו את המצנח? בבקשה, אתם רואים? כולם צריכים לחלוק את המצנח, הוא ממש גדול. זה באמת נכון. טוב, אז כולם מחזיקים חזק? כן. אז בואו נזיז את המצנח למעלה למעלה. למעלה. עכשיו בואו נשחק בגשר הירקון. גשר הירקון נופל ונופל ונופל. גשר הירקון נופל, מה תגידו? לחזק במוט ברזל, מוט ברזל, מוט ברזל. לחזק במוט ברזל, מה תגידו? מוט ברזל רק התעקם, התעקם, התעקם. מוט ברזל רק התעקם, מה תגידו? נו, אז מה לעשות? תגידו אתם. גשר הירקון נופל ונופל ונופל. גשר הירקון נופל, מה תגידו? היי, מה זה? יש משהו מתחת למצנח. ברני, זה קסם שלך? אף פעם אי אפשר לדעת. עיניים יש בראש? אחת, שתיים, שלוש! בובה בון, אוהבת סמיכי גדולה. הסמיכי הגדולה היא שלי. זהו. פם פדם פדם פם פדם. נראה לי שאיבדנו את המצנח שלנו. בובה בון לא טובה בלחלוק דברים. לפעמים כשאתה מאוד צעיר כמו בובה בון, קשה לך לחלוק או לעשות דברים לפי התור. היא כבר תלמד כשהיא תגדל. לפי התור? אוי, כמעט שכחתי. מה שכחת? היום התור שלי להכין פיצה עוגר.
כדאי שאני אעשה את זה מיד. את צודקת. הנה איזה קערה מלאה באוכל של אוגרים. איזה תיאבון יש לפיצי. אתה ממש רעב, הקטנצ'יק. לפעמים פיצי רק ממלא את הלחיים באוכל ככה. מחר התור שלי לאכל את פיצי. כן? ואחרי זה התור שלי, זה תפקיד חשוב מאוד. בעצם כשאני חושב על זה, אפשר לעשות כמעט כל דבר לפי התור. לפי התור. לפי התור. זה סידור מושלם. זה סידור מושלם. כי זה הוגן. כי זה הוגן. בשביל כולם. בשביל כולם. לפי התור. זה סידור מושלם. כי זה הוגן. בשביל כולם. לפי התור. זה סידור מושלם. היי, טוב מאוד. לפי התור, לפי התור, כל אחד יזכור, כל אחד יזכור, שזהו חוק, שזהו חוק, שאין לשבור, שאין לשבור, לפי התור, כל אחד יזכור, שזהו חוק, שאין לשבור, לפי התור, כל אחד יזכור. זה היה שיעור חשוב באיך עובדים לפי התור, נכון, יאנה? כן, כנראה. ברני, כן, אני יאנה? יודעת שלילדים טוב לעשות דברים לפי התור, אבל... אבל מה? גם כשגדלים צריך לעשות דברים לפי התור? כמובן! מבוגרים קובעים הרבה דברים לפי התור. כמו מה למשל? אני יודע. מעניין, מגל הולך להראות לנו. אם הייתי בונה בניין עם עוד אנשים, היינו משתמשים בכלי עבודה לפי התור. רעיון נהדר! דוגמה יפהפייה! כן, קרן, מה את רוצה לומר לנו? אם הייתי כבאית, הייתי מספריצה מים כך לפי התור, כך שלא יוכל להתעייף יותר מדי. ספריץ! היי, הכתבת אותי לגמרי! אם הייתי נער קטר, הייתי מפעיל את הצופר לפי התור. טו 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 טו! אבל טל, עם מי היית מצפצף לפי התור? עם כל מי שהיה רוצה, תנסה! בסדר, טו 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 טו! אבל איך הייתם מתחלקים למשל בעוגה? אני יודע, אני הייתי פורס חתיכה לכל אחד מהחברים שלי. זה יהיה טוב! ואיך הייתם חולקים ספר? היינו קוראים לפי התור, או שמישהו היה קורא בקול, כך שכולם ישמעו. שעד סיפור לחברים! הרעיון הזה ממש מוצא חן בעיניי. ואיך הייתם מתחלקים? בצנצנת גדולה מלאה בעוגיות משגעות! אני הייתי עושה מסיבת עוגיות לכל החברים. מסיבה בבי בבי! זה נהדר! כי מחכה לכם צנצנת עוגיות גדולה בדיוק שם! קדימה! אתם ממש תשתגעו מהעוגיות האלה! הן עוגיות מיוחדות! גדולות במיוחד! מלאות בפתיתי שוקולד וניל! עוגיות כל כך טעימות ופריחות! הכל נעלם! אוי לא! היו כאן המון המון עוגיות! מעניין מה קרה! אולי מישהו לקח אותן. אולי? את יכולה להיות מי את הצנצנת רוקן מעוגיות? קרן את הצנצנת רוקנה מעוגיות. אני? כן, את. לא נכון. אז מי? הלל את הצנצנת רוקן מעוגיות. אני? את. לא נכון. אז מי? ניר את הצנצנת רוקן מעוגיות. אני? אתה. לא נכון. אז מי? ין את הצנצנת רוקנה מעוגיות. אני? כן, את. לא נכון. אז מי? ברני את הצנצנת רוקן מעוגיות. אני? לא נכון. אז מי? איי. אז מי? איי.
אז מי? לבובובון יש כאב בטן. אוי, בובובון, כמה עוגיות אכלת? ככה הרבה, וככה, וככה, לא נורא, בובובון, אף אחד לא כועס. ובפעם הבאה תזכרי שצריך לחלוק. השתנה בובובון היא באמת עצובה, אבל מוזיקה תמיד משמחת אותה. בואו נשיר לשיר. וואו, זה רעיון גדול. בואו נשיר את השיר שבובובון הכי אוהבת. כן. אתם יודעים, השיר שבו יש חלק מהשם שלה. ברור. קדימה. אדון בני בוקר בלי חשבון, הוא שר בבום ובובו בבון, הוא שר בבום ובובו בבון, בכפיים. כן, כולם. אדון בני בוקר שר בלי חשבון, הוא שר בבום ובובו בבון, הוא שר בבום ובובובובון, בחיי! הוא מצחיק! נכון! יאי! אדון בני בוקר שר בלי חשבון, הוא שר בבום ובובובובון. אדון בני בוקר שר בלי חשבון, הוא שר בבום ובובובובון. אדון בני בוקר שר בלי חשבון, הוא שר בבום ובובובובון. אדון בני בוקר שר בלי חשבון, הוא שר בבו ובובובובון. יש! אני חושב שבובובון מרגישה הרבה יותר טוב עכשיו. נכון, תודה לכולם. אין בעד מה. הגיע הזמן ללכת. ביי ביי. ביי ביי, חבל שאת כבר עוזבת אותנו. ביי ביי ברני. ביי ביי, להתראות. אוי, אני חושב שהגיע הזמן ללכת. כן, גם אני צריכה ללכת הביתה. אוי, יאנה, משהו מטריד אותך? למרות כל מה שדיברנו, כשאני אחזור הביתה לאחים ולאחיות שלי, אני עדיין אצלח לחלוק בצעצועים שלי, בבגדים שלי, החדר שלי והכל. ולא כל כך מתחשק לי. אני חושב שאת זקוקה למשהו שיעשה לך חשק לחלוק. אני חושב שאת זקוקה למתנת הכסף הזאת. מתנת כסף? כן. ואני צריכה לחלוק בה? את לא צריכה, אבל אני בטוח שתרצי. הנה, זה בא. וואו! זו מתנה של אהבה, ואת יכולה לשמור אותה אם את רוצה. אבל ככל שתתני יותר אהבה, וואו, תקבלי יותר אהבה. כדאי לך לנסות. בסדר. וואו! אתם רואים? עכשיו יש לכם יותר אהבה ממה שהייתה לכם בהתחלה. תודה, ברני. בבקשה. אני הולכת לחלוק במתנה הזאת עם כל המשפחה שלי. תודה. אין בעד מה, יאנה. בשבילי, בשבילך, כן, אנחנו משפחה, נשיקה חיבוק וללכת יד ביד, זה את זה נוהב לעד. בשבילי, בשבילך, יש חבר אז יש שמחה, יד ביד ביד, אף אחד כאן לא לבד, זה את זה נוהב לעד. ביי!
אדם דורך. ברני, אני אוהבת אותך. גם אני. ברני, לך. אז מה היה לנו היום? נהניתם להתחלק איתנו בכיף היום? להתחלק בצעצוע, בעבודה, או לקבוע תורות? זה הדבר הכי נחמד לעשות. אני מאוד אוהב לחלוק חיבוקים, ואני אוהב אתכם. להתראות!